לפני יומיים הולכת לי לתומי בקניון, פתאום איזה מישהי מסתכלת עליי. חשוב שתעשו את התסרוקת הזו על שיער רטוב לך כזה. אז היא מתחילה לצרוח, אומייגאד, אומייגאד. עשיתי שביל כמה שיותר מדויק באמצע. אז אני כזה מסתכלת סביבי, אני אומרת, אולי היא לא מסתכלת עליי. אז היא ליטרלי מתקרבת אליי, והיא אומרת לי, אומייגאד. היא כזה סמאלה, אנחנו מכירות ואני לא יודעת, לא נעים. שמה שמן טיפולי של מרוקן אויל, אני שמה את זה כבסיס לכל עיצוב שאני עושה בשיער. ממשיכה לצעוק, אומייגאד, אומייגאד. בשלב הזה אני מחייכת ככה בביישנות, אבל בראש אני חושבת לעצמי, גברת, את מבלבלת. עושה שתי צמות ציניות, זה ממש פשוט. מתחילה את הצמה, לוקחת את החתיכה השמאלית, מוסיפה לחתיכה, מעבירה שוב מתחת לחתיכה האמצעית. לוקחת את החתיכה הכי ימנית, מוסיפה מפה חתיכה, ושוב שמה מתחת לחתיכה האמצעית. אז הגיע הרגע שבו היא אמרה לי, אומייגאד, אמת. ואני כזה, אנחנו כנראה מכירות. אבל אני לא מזהה אותה, לא יודעת מי זאת, לא יודעת מי זאת. אז היא אומרת לי, באנגלית, אומייגאד, אני עוקבת אחריך בטיקטוק. אחריי? ואני כזה שואל אותה, אחריי? את עוקבת אחריי? אגב, היא הייתה נראית בערך בגילי. זה, yeah, I don't speak Hebrew, but like, I can understand almost everything. אני כזה, וואלה. היא סיפרה לי שהיא יהודיה. אמרנו כזה על המצב בארץ, סיפרה לי על עצמה, זה פשוט היה כזה מוזר, אמרתי, מה? יש לי עוקבת מליטרלי אמריקה. היא באה ללכת, אז היא אמרה לי, יום טוב, חנוכה שמח, עם מבטא אמריקאי. קיצור, זה היה מושלם, אם את רואה את זה, אני שרופה עלייך. בוקר טוב! וואי, האמת שהצמות נשמרו ממש טוב. ולרגע הגדול. דרך אגב, יש עכשיו הטבה מה זה שווה במרוקן אויל. על כל קנייה של 249 שקלים, תקבלות תיק קוסמטי עם 8 מוצרים. אני שמה לכם פה תמונה של כל מה שאתם מקבלות, כמובן שיש שם גם את השמן שזה מושלם. אני מקבלת עם הספרי תסרוקות. תקשיבו, זה ברמה שזה שומר לי את זה ליום אחר כך. וזהו, חברות, זה הכל.